שלום וברכה. היום נדבר על חשיבות עבודת המידות. המון פעמים אנחנו משתדלים לקיים את כל התורה כולה. שבת, כשרות, תפילין, רבנותם, תפילה בנץ, מקווה, תיקון הכללי, הכל. אבל לא שמים לב לעבודה העיקרית, שהיא עבודת המידות. בוא נודע על האמת. המון פעמים שאנחנו נחפש שידוך לבת שלנו, אנחנו לא נסתכל על הדבר החשוב ביותר. נסתכל כמה הוא למדן, כמה הוא יודע. אבל מה עם עבודת המידות? תסתכל איך הוא בחדר שלו, אם החדר שלו מסודר, אם הוא בסדרים בזמן, איך הוא מדבר לחברים, איך הוא מתנהג לרבנים. ככה בוחרים שידוך. למדנות תמיד אפשר למדנות. כשמגיע מידות טובות, ראשית חוכמה היא עירת השם, שיש עירת השם, שיש מידות טובות, ממילא יגיע חוכמה. אבל אנחנו לא שמים לב. אני מכיר איזה אדם אחד, שהוא מדקדק בכל ההלכות, כמו שצריך, קשרות, הכל. אבל מדבר לאבא שלו לא יפה. מתחצף, מדבר לחברים בצורה לא מכובדת. אז על זה נאמר, שר מוות, התורה הופכת לשר מוות. חשוב ביותר עבודת המידות. אנחנו מסתכלים על התורה הקדושה. התורה, היא מדברת על כל המצוות. היא אומרת לא לרצוח, לא לנאוף. התורה היא מלאה במצוות. אבל עבודת המידות, כל התורה כולה, לא ראינו, אל תתגאה, אל תכעס. אנחנו לא רואים את זה, לדבר ליפה, לחבר, לא ראינו דברים כאלה. השאלה נשאלת, למה? אם אנחנו מסבירים שהדבר הבסיסי של כל היהדות הוא מידות, את התורה הייתה צריכה לכתוב את זה. התשובה היא שהדבר הוא כל כך פשוט, שדבר ראשון הוא עבודת המידות. לכן התורה הקדושה בכלל לא צריכה לציין את זה. היא אומרת, מה, זה דבר פשוט או שצריך לעבוד על המידות? לכן התורה אומרת, דבר ראשון, מידות, לא צריך בכלל לכתוב את זה בכלל. הרמב״ם בספרו כותב שבכל דבר צריך את הדרך האמצע. אסור להיות קיצוני בשום דבר. אבל ישנם שני דברים שבהם הרמב״ם מבקש ומכריח את האדם שהוא חייב להיות בהם קיצוני. דבר ראשון זה הכעס, שהוא מבקש מהאדם להיות כמה שיותר לברוח מהכעס. ודבר השני, אהבה מאוד שפל רוח. לא ראינו בשום מקום שכתוב אהבה מאוד, להיות מאוד. הרמב״ם מבקש בדבר שהוא ענווה מאוד, להיות קיצוני, להיות בקיצוניות בענווה. זאת אומרת שאנחנו רואים שעבודת המידות זה דבר הבסיסי. ואדם שרוצה, כמו שאמרנו, יש תורה, שם החיים, שם מוות. אדם רוצה להיקרות בשם החיים, הוא חייב לעבוד על המידות שלו. ומה יעזור לנו לעבוד על המידות? אדם צריך לדעת שלשנות הרגלים זה עבודה. זה לא ביום אחד, להרגיל לאט לאט, הרגל. לשנות את ההרגל שלנו היא עבודה של חיים. אבל עלינו לעשות את שלנו עוד יום ועוד יום ועוד יום, ללמוד את הספרים שמדברים בנושאים, להתחזק, וכמובן תפילה. ואם נעבוד על המידות שלנו, אנו נראה לאט לאט, אנו דומים יותר לבורא עולם, שנזכה בעזרת השם יתברך להיות דומים לקודשא בריך הוא.